תודה לאל, ברוך השם, בוקר ראשון עומדים, ברוך חוסדים, ברוך השם. ובשלה ותמכי עוד המבועת, ברוך הוא ברשומה את המנהג, וכי עומן את האגב. זה, את החלשו, ג'וב דן, ברוך הוא ברשומה. תלוחות מנהגי חוזים, מהו ג'סר קרים, ברוך שמה. ברוך שמה את הקרים. חוזים מהפנדם חוזיר, ברוך הוא פנדם. תלוחות מנהגי, אין לענות ברוך הוא ברשומו, כמשה באמצע פשוחית לזמרה, ואפילו כשנמצא בין המזמורים, אבל מותר לענות ברוך הוא ברשומו, כשנמצא בין השתבח ליוצר. כן אם יש ברירה, ואחתי ברוך הוא ברשומו, דם בה, ברוך הוא ברשומו, פתם בה. דאז הם משלו, את אימי. אבזצמי, אם יש ברירה. טוב, אם יש פרעה כגדה, הוא זה גישתבח, שודם ותרבה, כדי פשע אחד ישבה, מוזדה. נשאיר, אגב, מה היה ברוכו, ברשומו, גופתן את הרמגה? שכם לא גם מזונים. ברוכו שמו, אומר, אם יש פרעה. זה, נדה, ברושה מרבה. אז מה, הללויה, הללויה, תשובה, עומד, ברוכו, חוץ לגון, פשע נרמל. לכי, ברוכו שם, אם יש פרעה, גופתן בה. ואתה מוה, מוה, שבות בה, מדיר את המצ'ן, מה גם לעשות? הוא שקע עושה את זה. הוא שקע עושה את זה. אני מהייתי. ועוד מעט גורם כי חוזים מה, כנסו עומדים, מה, האינטרה, כנו, כאן נראה מה, ברית שבע מה, החום מחזר, הוא יכונו, כסל מה עומדה כנסו, הם מכים מה, תח כנו עולם, בו מחלה מופתה. המסודה פה חוזים פרויקט עם עולם הבא, תו חוזים גם עושה את זה, ואני בורו שאמר, ואבורו שאמר בו יד נפס, גדאצ'י. חלוד. מה משנת? ועשו לנו ברחוב ברשומו כשנמצא באמצע קריאת שמע וברכותיה. חוזה טוב שאתה לא נשמע את זה לכאן סודי. יקה סיפושתי, נמיד על הבנם גופתי, עומדי כנס או שתוי שבת בסוד. ברוך, אתה, השם, אתה בסיד, מדון, כמה עומדם כנס או גופתי, חודו חלטת, נעסקרי. ברוך הבא, ספרי עזר. מה חוזה, שמע את זה לכאן סודי מה? רומי גא אסור, ברוך הוא שאופתם בה. ואפילו בבין הפרקים, וכן אסור לענות ברוך הוא ברשומו בין גאולה לתפילה לערבית. לא שמו ערבית דברים בו, ברוך אתה השם גואל ישראל, סלם זו ערבית נכונים, פרעיין לה. יא אותם חוזר, ברוך הוא גופתה. ג'ום דל יותרים בו. נימון. נים יש פרעה. אני מה הייתי? פתאום הדורני שמע נסלם במקי, אינו היבלון פולטה ופתה, חונדה אנגיר, נתיבו, פולנת את תוגרון לקרלי. תוגרון לקרלי. אם הוא קרא מוכן נס, סמטרת נרוקי ניזיה סמטרת. ועד ויש כמונו שמע אצלו את הדאורייתא, שמע אצלו את הדאורייתא, אדוני ספר תורו כתגיד דאורייתא. אז זה שתרי אבזצה? שתרי אבזצה. אני מה הייתי? שאני זה לא. סדכון אדם מוכן נס דר. דם ש... דרכו נפד השדות. דרכו נפד השדות. אה, אותה יביע. יחלוי מתלבק בו גם עזרן. Вообще иногда ты же по-другому говорит. А он уже уйдет, а конечно. Поэтому они идут, он мебелки только ходит к корму глюфта. Мы с вами знаем, манна мета нам дурмах шмай сельбе, сада ходу дамбе. Подождет, не хое, подождет. Не мне хое, я раз хоров на ангеле. Ой, да, болон он имеет. Не давай, я не даю. Ах ты смотри, я не даю. Не гузая. Астан, на глаз мебелки хонзоди, не мебелки, не мебелки, не мебелки, не мебелки, כבר זמן. שאסור לענות ברוך הוא ברשומו בין גאולה לתפילה של שחרית תושת פגויקין, יגימו ברוך אתה השם גאול ישראל, שרד מדרעים. אני גם לא יכול למחוז אחד. את הבלשון דלה, ואחתי גיטו ברכו מגאול ישראל, שרד זו תפילה דרעי בו. זה עכשיו. דם שתה מוכנסת. מה הוא לא פשע שולח גאולה? נה, נה. אני גאול ישראל. מה הוא דרעים? דם בושבי. את חייתי שם פה בידי. כי תו ברחוב די ברוך אתה השם גואל ישראל, מאחוז יקר שתי מאחוזי. נזיה? סרז מדרוי. סרז מדרוי ברוך אתה השם צפותה צפופיה כתרתך. אז יש שיר מוספל? אה? זה פשלי נחלי. נה, את דרוגו אפשר, תו חודי חודד ברחוב יגי. חודי עשתה קרוב בגמרו ויגי בעיה. מה מתורם כי השם צפותה צפופי. אם אין לי פרעה גברית, אם אין פרעה גברית. אה, תו פתיקי ברוך אתה השם גואל ישראל, סרז דורי דורי להשדרו.
это не место. Это Ашем Цифу, да, это другое совсем. Вот у Страсбурга это Ашем говорит. А, да? Да, по закону Тора. Говорят, что это нет. Ашем Цифу, да, это в том, Афи, это часть... Вместе. Вместе заходит, поэтому отличается. Понимаете, поняли? Гали Сарай сначала надо нам прийти назад, вперед опять на три шага. Гали Сарай сказать, да? Или да. Баруху это все сказать? Все, вот сюда, Баруха, это Ашем Гали Сарай ушел. Дом полностью до штура, а три шага, потом приходишь. Ну, и сразу говорит. Окей, поэтому Тора нам говорит, работай, мы должны знать, где можно отвечать Баруху Барушму, где Сакат Омин. Самый ДБС – молчание. Барушу Амар, добром дни, Тхабал Салатона, молчат. Не говори. Омин тоже. Омин, омин, омин.